אחיה רבת כתבנו את ספין עד קריית שמונה. בוקר טוב, אחיה. כן, בוקר טוב. אז כאן בקריית שמונה אתם יכולים לראות. הרחוב הראשי די פעיל מבחינת כמויות כלי הרכב. רק בשעה 5 יסגרו בעצם את היציאות מקריית שמונה. הבוקר בדרך לפה תנועה כמעט כרגיל, כמעט יומיומית. אבל כמות האנשים ברחובות היא מועטה יחסית, וגם אלה שמסתובבים מקפידים מאוד לפי מה שראינו על מסכות, על כפפות, על כל ההקפדות והמרחקים הדרושים. זה המצב בקריית שמונה, למרות שאתמול היא נרשמה אצלנו במדד ההיענות במקום די נמוך. נכון להבוקר האנשים מסתובבים פה, מי שמסתובב בחוץ מסתובב מצויד במסכה ובכפפות. אנחנו רוצים לצרף אלינו את קצין האגם של תחנת המשטרה בקריית שמונה, רב פקד מתן החום. בוקר טוב לך. בוקר טוב, בוקר טוב, שלום. בוא תתאר לנו בבקשה מה קורה כרגע בעיר ומה אמור לקרות בהמשך היום. החל משעות הבוקר אנחנו בעצם ממשיכים את המגמה של שמירת ההנחיות, שמירת המרחק, כל אחד עם מסכה. מה שמתאפשר בעצם זה לצאת החוצה לטובת קניות, דברים חיוניים, כל אחד שהולך לעבודתו, אנחנו בודקים באמת אם אכן הדברים כפי שעומדים בהנחיות. יש לנו גם מחסום בכניסה לעיר כדי לבדוק את הדברים, שאנשים לא באים סתם, לטייל. נתקלנו גם בכמה כאלה שבאו לטייל בגזרה. כן, סיפרת לי קצת על חוויות מהמחסום, אם תוכל לתאר לנו קצת מה קורה שם. בוודאי, יש אנשים שברוב רוב הקהילה באמת די ממושמעת, וגם מי שבא לפה מבחוץ, הם באים בדרך כלל לעבודה כאן, מפעלים וכדומה, דברים די חיוניים, או מהיישובים מסביב שבאמת צריכים את הקניות כאן בעיר, ויש כאלה שלצערי קצת מנותקים ולא מבינים את הסולידריות והחשיבות של הדבר. כלומר, באים לטייל. בין היתר לטייל. מנסים, באנו לקניות ועל הדרך להספיק עוד כמה דברים. לא בדיוק כפי שהיינו מצפים מהאוכלוסייה. נתתם דוחות בתקופה האחרונה? בוודאי, בוודאי. למי מחליטים כן לתת דוח ולמי אזהרה בלבד? עולם ההנחיות הוא מאוד מאוד צר. הדברים הם מאוד פשוטים. שחור לבן, מי בא לטובת דבר חיוני, מי לא. יש את המנעד האפור שאתה חייב להפעיל שם שיקול דעת ולהתחשב באוכלוסייה. אנחנו די משתדלים, די משתדלים. תאמר לי בבקשה, מה קורה היום אחר הצהריים? מה המשך לכיוון החג? טוב, העיר בצביון שלה לקראת כניסת החג, אתה תראה כבר לגמרי ירידה בתנועה, אנשים מסיימים את ההכנות שלהם לחג, ואתה כבר רואה ירידה, זה כבר משהו שאנחנו רואים בעצם כבשגרה. עם מהלך הקורונה, אתה תראה בעצם, אני אומר לך, עיר סגורה ומסוגרת, החל משעה 5, גם מי שמבחוץ לא אמור להיכנס, המפעלים נסגרים, יישארו ממש ממש דברים ספציפיים וחיוניים פתוחים, וגם הם במשורה וברחל ביתך הקטנה. העיר הולכת להיות סגורה לתוך החג, וגם בצאת המימונה. בסך הכל אתה אומר, התושבים ממושמעים, לא הייתם צריכים לתת פה איזה, לא היו פה אירועים חריגים מבחינת תושבי קריית שמונה? לא, לא ראינו משהו חריג. ניתן גם לראות את זה בשטח. בגלל זה גם כשראינו את הנתונים אתמול היינו די מופתעים, כי אנחנו חיים את השטח, אנחנו לא רואים איזה חבר'ה בעייתיים. כל מי שחלילה עשה גם איזה טעות ואתה מהיר לו, מיד מבין וקם והולך. לא נתקלנו באמת באיזשהו אירוע חריג, והאוכלוסייה היא די ממושמעת. מה לגבי האזורים התיירותיים פה באזור? גדות הירדן הרי נמצאים פה מאוד קרוב, מקום שהוא ידוע כמשכן לזולות למיניהם. בוודאי, בוודאי, אנחנו נתקלים במקרים. אין ספק, נתקלים במקרים, נערכים אליהם מראש, עושים את הסריקות שלנו, אפילו מעלים רחפן משטרתי שרץ על כל הגדה, רואים באיזשהם נקודות שאנחנו לא יכולים להיכנס רחוב, אז אנחנו רואים עם הרחפן. ואם צריך, רוכפים. אנשים מקבלים דוח, מקפלים אותם, והם נוסעים הביתה. יש שוני בהתנהגות בין אנשים שגרים בעיר, בקריית שמונה, לבין התושבים מהקיבוצים או מהיישובים באזור? שוני... מה השאלה? שוני... מבחינת ההיענות לדרישות של הצווי חירום, מבחינת ממושמעות, נקרא לזה. אין איפה ואיפה. כולם אצלנו שווים, וכולם מקבלים את אותו היחס. אנחנו מצפים מכולם להתנהג באותה מידה, גם בקיבוצים, גם ביישובים, גם בתוך העיר, מי שבא מבחוץ על אחת כמה וכמה. כולם צריכים לעבוד דוגמה ולהיות שותפים למהלך הזה. בסופו של דבר אנחנו קבוצה אחת.
רב פקד נחום, אני מודה לך על הדברים האלה. אז כמו שאמר קצין האגם של תחנת קריית שמונה, כן, האכיפה פה נמשכת, כאשר הדגש בין השאר הוא על גדות הירדן, שם הרבה פעמים מגיעים אנשים ביום יום להתבודד, שמים שם דגש, מפעילים אמצעים כמו רחפנים. גם הרשות המקומית, המועצה האזורית גליל עליון, פועלת שם עם הפקחים כדי להרחיק אנשים שמגיעים בעצם לעשות איזשהו סוג של נופש על חשבון הזהירות והבידוד. אוקיי, אחיה, חג שמח. תודה רבה על הדיווח הזה מקריית שמונה ובכלל מן הצפון.